חג גבינות שמח, אנשים שפיתחו עמידות ללקטוז. המסורת היפה של חג השבועון מצווה עלינו כיהודים לשלשל את הנשמה שלנו החוצה מהגוף. ואם זו המסורת, זה מה שנעשה. הנה כמה מתכונים מומלצים שיגרמו לכם לחזור אחורה בזמן כדי להגיד לאדם הקדמון לא לבעט את הפרות. ימילישס! אוקיי, קחו כיכר לחם ותרוקנו אותה. תמשכו אותה בכל כך הרבה שמן שיכולה להיות פיטר אנדרה, ובואו נמלא אותה בכל מה שמצאתם במקרר של מוצרי החלב בסופר. עכשיו תערבבו בקערה גבינת שמנת, צ'דר, מוצרלה, אתם יודעים, כמו בגיהנום הלקטוז. שימו ממש מעט תבלינים, כי חשוב שירגישו את הטעם הנפלא והטבעי של 1,000 מוצרי חלב שונים. תשפכו הכל לקערה ליצירת... מרק גבינה, עשיר, טעים, מזין ומאוזן. תעפו הכל עם הקרוטונים והגישו לאורחים בלי סטנדרטים. או קערה של מלפפונים חמוצים, שכידוע תמיד הולכים נהדר עם חלב וגבינה. תרוקנו אותם ושימו בכל אחד גבינת ברי. כן, ממש כמו שסבתא שלכם הייתה עושה. סבתא המסכנה. קחו מאפה פילו ותעטפו את המלפפון החמוד כך שאף אחד לא יראה את הפשעים שעוללתם לו. ועכשיו אפשר להפות. סתם, לטגן. סתם, לצפות בפעורי לחם ואז לטגן. מי ממציא את הדברים האלה? הגישו והתכוננו לצרכות הכאב של האורחים שקיבלו קביעה בדרגה שלישית בפה, אבל היי, לפחות ממש מגעיל להם. אוקיי, מכינים הש בראונס. קחו תפוחי אדמה מגוררים, הוסיפו תבלינים וביצה. מה חסר לנו? כן. בריאות. אז זה הזמן למלא חופן מהמסה, פפרוני וגבינה. עכשיו בטיקטוק כולם מגיבים, זה בשר עם חלב, איכס, אין בושה, אתם יהודים, ואיזה קורל מיטט 2 כותבת להם, כפייה דתית, חלה שחררו. קיצר, איפה היינו? מתגנים את כדורי הסטייה שלכם, ואחרי שעה עבודה נהנים ממנה מסביעה של שבע חתיכה של עצב. יאללה, עוד תפוחי אדמה. מבשלים שדה של תפוחי אדמה ומוסיפים לו מחלבה שלמה של צ'דר. מערבבים הכל ביחד כדי להדחיק, ואז מכינים מזה... עוגה? אוקיי, סיימנו. לא באמת. לוקחים נקנוק, שמים בו גבינה, וזו חברים הדרך הכי לא אטרקטיבית להגיע לגיהנום. זורים את הריבועים של הגויים בתוך התבנית, ומהם מגדל עץ גדול ויפה של טירוף, ועכשיו הופים את הכל. סתמנו, מקפיאים את הכל, כי ברור שהמקפיא שלכם יכול להכיל תבנית של תנור. מוציאים, חותכים, ואוף, ומתגנים בפירורי לחם. כמובן, סליחה, לא יודע למה חשבתי שלא יהיה פה טיגון. באמת, אורן, אתה חושב כמו אדם שפוי. האמת נראה טוב, נכון, אלוהים? גררו מלמעלה עוד גבינה ופזרו שתי חתיכות פטרוזיליה וזהו, עכשיו זה סלט. אוקיי, נראה לי שמכינים פה מרק עוף. איזה יופי, קחו עופות של עוף ותצרבו אותם במחבת ואחרי זה בשלו את העוף בחלב עם עוז, זה חוקי על פי ההלכה ועכשיו תשפ... למה יש בזה חלב? מי שם חלב במרק עוף? מה הולך פה? פסטה? זאת מנת פסטה? אני לא מביא! אוקיי, מבשלים את הפסטה ושופכים את אבקת הפרמזן שאימא שלכם קונה? לא נכון, אני לא... איך? גם זה הפך למק אנד צ'יז, זה היה מרק עוף, איך זה מק אנד צ'יז, יקושלי רבק, נראה טוב, זה כן, אבל אין...